אחת המידות הקשות ביותר שאנחנו מתמודדים איתן ביום יום, זה מידת הכעס. מידת הכעס, אנחנו הרבה כועסים. גם בכבישים, גם בבית, ובינינו, מי שסובל מזה הכי הרבה, זה אנחנו. נסעת בכביש, מישהו עקף אותך מימין. הוא כבר הגיע לנתניה. אתה אחרי יומיים, אומר לי, אשתך, וואלה, את יודעת מה זה? שושי, את לא מאמינה, עקף אותי מימין, לא מתבייש, לא עוטט, כמעט עשיתי תאונה. תפסיק, תשחרר, תשחרר. למה אנשים לא משחררים? אז אנחנו נתפוס היום, בעזרת השם, כלים, איך אנחנו יכולים לשחרר. אז קודם כל צריך לדעת דבר אחד, שכל בן אדם בעולם, כל בן אדם בעולם, אין מישהו, לא משנה יהודי, גוי, קטן, גדול, לא משנה, כל בן אדם בעולם, הוא נמשך ורודף אחרי תענוג ובורח מכאב. זה פשוט מאוד, פשוט מאוד. כל תזוזה בעולם שאנחנו עושים, זה בגלל שאנחנו רוצים שיהיה לנו תענוג, או שאנחנו בורחים מכאב. אז אני רוצה היום לשכנע גם אתכם וגם אותי, שהדבר, התענוג הגדול ביותר שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו, זה לא לכעוס, לשחרר, לוותר ולמחול. זה התענוג הגדול ביותר שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו מצד אחד. מצד שני, זה כאב מאוד מאוד גדול אם אנחנו לא נעשה את זה ונמשיך עם הכעס והשנאה. אז אני אתחיל במאמר שראיתי שכותב פרופסור גוי. פרופסור ג'וסף מרפי, ככה הוא כותב בספר שלו, שאחד הדברים הכי גרועים שאדם יכול לעשות לעצמו, זה ללכת לישון כשהוא כועס על מישהו. הוא הולך לישון, אחד אמר לי, אמרה מה על הלב. ככה על הלב שלו, כולו כבד, והוא הולך לישון. זה אחד הדברים היותר מזיקים שאדם יכול לעשות לעצמו. למה? מה יש בזה? אז מה, כעסתי על מישהו, מה יש בזה? אז הוא מסביר. הוא אומר שכולנו יודעים שכל אדם ואדם עשוי מטריליוני תאים. המון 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 תאים. והתאים האלו כל שנה מתחדשים. המחדש בטובו בכל יום תמיד. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד ברא את הגוף שלנו, שלא צריך טסט, לא צריך ביטוח. השתבח שמו לעד עובד ומתקתק. ויש פעולות שאנחנו אפילו לא שמים לב אליהן והן נעשות לבד. זה נקרא תהליך של ריפוי טבעי. כל שנה ושנה אנחנו מתחדשים. השתבח שם הולד, איזה חסד של השם. נו, ומה זה קשור אלינו? זה קשור אלינו, כי כשאנחנו כועסים, או כשאנחנו שונאים, או כשיש לנו איזה רגש לא טוב כלפי השני, ואנחנו הולכים לישון ככה, אנחנו עוצרים את הריפוי הטבעי. למה? כי הגוף שלנו רוצה להרגיע אותנו. רוצה להרגיע אותנו, אז הוא שולח כל מיני חומרים כדי שאנחנו קצת נרגע. והבעיה החמורה ביותר היא שהריפוי העיקרי נעשה בשעת השינה. הריפוי העיקרי נעשה כשאנחנו לא אוכלים, כשאנחנו לא רצים, לא הולכים, כשאנחנו לא חושבים אפילו, אנחנו ישנים. זה עיקר הריפוי. ואם זה עיקר הריפוי, אז עכשיו אנחנו הולכים לישון כשאנחנו כועסים. לא חבל? לא חבל, מסביר הפרופסור, תדעו לכם, כשאתם הולכים לישון בצורה כזאת, אתם מזיקים את עצמכם מבחינה פיזית, לא מבחינה רוחנית, לא מבחינה נפשית, מבחינה פיזית אתם מזיקים את עצמכם ממש. אז לכן, אומר הפרופסור, יש לי עצה בשבילכם. אני לא רק אומר את הבעיה, אני גם נותן את הפתרון. נו, בוא ניתן לו, מה הוא נותן פתרון? אומר הפרופסור, פשוט מאוד. לפני שאתם הולכים לישון, תעשו, הוא קורא לזה טקס מחילה. איזה מילים יפות. טקס מחילה. מה זה טקס מחילה? שהוא עד הטקס מחילה. מסביר הפרופסור. אתם הולכים לישון ואתם אומרים שאתם חיים בהרמוניה עם כולם, ואוהבים את כולם, ומוחלים וסולחים לכולם. חזק וברוך. אתם יודעים שלפני 2000 שנה, לא צריך את הפרופסור הזה, עם כל הכבוד לו. לפני 2000 שנה, חז"ל מספרים לנו במסכת מגילה, שאחד מהתנאים שאלו אותו התלמידים שלו, יאריך ימים. אמרו לו, רבנו, כן, לבריאות, תאריך ימים, הכל בסדר, חס ושלום, לא שמים עליך עין. אבל תגיד,
איך זכית להאריך ימים? אתה יודע, אנחנו רוצים לדעת, גם כן. אמר להם הרב, מעולם לא הייתי הולך לישון, ויש לי איזה משהו בלב על חבר שלי. אין דבר כזה שהייתי הולך לישון ואני כועס על מישהו. אין דבר כזה, אין מושג כזה. בזכות זה, הוא זכה להאריך ימים. מה הוא היה עושה? לפני שהוא היה הולך לישון, יש את זה בסידורים היום, פתח סידור, ופשוט מאוד קרא קריאת שמע על המיטה. אמר, הרני מוכל וסולח לכל מי שהכעיס אותי והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין שעקף אותי בסופר, בין שזרק לי איזה מילה לא במקום. יש כאלה מוסיפים שם, חוץ מי? פלוני. לא להכניס חוץ מי. מוכל לכולם. בשביל מי? לא בשבילו. כשאני מוכל וסולח, לא בשבילו אני מוכל וסולח. אני מוכל וסולח בשבילי. כדי שלי יהיה טוב, כדי שאני לא יזיק את עצמי בידיים, כדי שאני אזכה להאריך ימים. מי לא רוצה אריכות ימים? מי לא רוצה בריאות? במיוחד בדור שאנחנו נמצאים, עידן הקורונה שבעזרת השם אותו יסתיים. מי לא רוצה בריאות? כולם רוצים בריאות. אתה רוצה בריאות? אז טוב, אתה הולך עם מסכה. מצוין, למה לא? אמרו ללכת עם מסכה, אתה הולך מצוין. אתה שומר מרחק, על הכיפק. אתה גם כן שם ג'לים בידיים. מצוין. כל מה שאתה יכול לעשות, שממליצים המומחים, תעשה. על הכיפק. אבל נשמה תורה, יש דברים יותר מזה. יותר מזה. הנפש שלך, הכעס שלך, השנאה שלך. כשאתה הולך לישון, אומרים חזל, אתה רוצה להאריך ימים? אתה רוצה לשמור על הבריאות? תגיד, לפני שאתה הולך לישון, הרני מוכל וסולח. תסלח לכולם, תעביר, תחליק. ברגע שתעביר ותחליק, אז אתה תזכה באמת להרגיש משוחרר. אז אתה תרגיש טוב. אני שמעתי, קראתי יותר נכון סיפור על גוי. אתם בטח מכירים אותו. גוי מפורסם, קראו לו נלסון מנדלה. שמעתם את השם הזה? נלסון מנדלה. מה הוא היה? הוא היה נלחם חזק מאוד בגזענות. הפריע לו מאוד הגזענות. ועל זה לקחו אותו, ושמו אותו בתוך כלא בדרום אפריקה, כלא אכזרי. ראיתי את התיאור שהוא מתאר, מה הוא, איזה עינויים הוא עבר. היה ישן בקור הכבד של דרום אפריקה בלילה, היה ישן עם מכנסיים קצרות, חולצה קצרה, בלי סמיכה. לא היה לו מיטה. 27 שנה ביזיונות, גידופים, השפלות. מה לא עבר? אוכל שהיה אוכל, אני לא יודע אם כלב יכול לאכול את האוכל הזה. כלב, היו נותנים לו להתקלח, להתרחץ. כולם מסתכלים עליו. איזה פדיחה, איזה בושה. תנסה להסתכל לבן אדם בעיניים. נראה כמה זמן הוא יסתכל עליך. יש לאדם בושה. לא נעים שחודרים לו לפרטיות. ככה היה מתקלח ומתבזה. למה? כי רצו לשפור לו את הרוח, את הנפש. לא רק מבחינה פיזית, מכל הבחינות, מבחינה מנטלית. רצו לשבור אותו. אבל הוא לא נשבר. אחרי 27 שנה, שהוא היה בשתי בתי סוהר, הוא יצא, וכשהוא השתחרר, אז ישר לא היה משהו יותר נכון וראוי לעשות מאשר למנות אותו לנשיא של דרום אפריקה. ראיתם מה זה? מבור עמוק לאיפה הוא הגיע. אדם שהוא זוכה יכול להיות ברגע אחד, פתאום רואה ישועות גדולות. ישר הגיע לשם ונהיה נשיא דרום אפריקה, נלסון מנדלה. ואז הוא עשה דבר גדול. הוא הזמין אליו לבית, לארמון, אני יודע מה היה לו, הזמין אליו את כל הסוהרים שפגעו בו, השפילו אותו, ביזו אותו, רמסו לו את הכבוד, הוא הזמין אותם אליו לבית לסעוד סעודת מלכים. כולם הסתכלו עליו, אנשי ביתו, אמרו לו, תגיד לי, נלסון, נלי, מה קורה לך? תגיד, השתגעת? מה, החלקת על איזה קליפה של בננה? קיבלת מכת שמש? מה אומר עליך? מה אתה מזמין את כל החברה האלה? אלה שפגעו בך? אלה שניסו להרוג אותך? אותם אתה מזמין לסעוד ולאכול איתך? איזה משפט הוא אמר להם, חבר'ה, תיקחו את המשפט הזה כל החיים שלכם, אל תשכחו אותו. תחרטו אותו על הלב שלכם כמו מנטרה, איזה משפט חזק.
הוא אמר להם, אם אני לא סולח ומוחל לכל אלו שפגעו בי, שביזו אותי, שהשפילו אותי, שעינו אותי, אז נמצא שאני עדיין בכלא, עדיין לא השתחררתי. אתם קולטים מה זה? אדם חושב שהוא שונא, שהוא כועס, שהוא מקפיד על כל מיני אנשים שהם סובלים מזה. מי סובל מזה? אתה סובל מזה. אתה בתוך כלא, בתוך בית סוהר. כשאתה מוכל ומשחרר, מי מרוויח? אתה מרוויח מזה. אתה מרוויח. אז קודם כל צריכים לדעת, וזה מה שאני מנסה לשכנע את כולנו, קודם כל שכדאי לנו, שווה לי למחול. לא משנה מה עשו לי, לא משנה. אני לא מזוכיסט. אני לא רוצה להפסיד את החיים שלי. קרה? בסדר, תלמד מזה לקחים. אתה לא חייב להסתובב איתו. תלמד מזה לקחים. אתה יכול לפעול מה שאתה רוצה. אבל לא להשאיר בלב. תוריד את זה מהלב. דבר ראשון, תמיד צריך לזכור כמה זה לא בריא לי לכעוס. ודבר נוסף שאני אתן לכם, כבר על הדרך, כדי שיעזור לנו בעזרת השם לעבוד על המידה הזאת של הכעס, היה איזה בחור אחד שהגיע לרב. בא לרב, אומר לו, רבנו, תקשיב, אני לא יודע מה לעשות. אני כל הזמן כועס. יש כאלה, יש להם פטיל קצר. אומר לו, אפילו פטיל אין לי. מלא אין לי פטיל קצר, גם ברוך יהיה. אבל גם פטיל אין לי. יש כאלה בכלל אומרים לך, מסך שחור. מסך שחור, מה אני עושה? אמר לו, הרב, טוב, תקשיב. באמת אתה כנראה בעייתי. שב בצד, תן לי לראות מה אני עושה איתך. הרב אמר, נעשה לו איזה תרגיל. מה עשה? השאיר את הדלת פתוחה קצת, והוא קורא לשמה שלו. אומר לו, בוא רגע, דודי, בוא אליי. כן הרב, אומר לו, תקשיב, יש כאן איזה בחור, מה זה בעייתי? מה זה כעסן? וואלה, לא יודע מה לעשות איתו. מה אתה אומר הרב? עכשיו הבחור, הכל שומע, הדלת פתוחה. אומר לו, תקשיב, אני לא יודע, אני צריך לבדוק מה, כמה המינון שלו של הכעס, כמה הוא כעס, כמה הדרגה שלו של הכעס, צריך לבדוק את זה. אומר לו, איך אתה רוצה שאני אבדוק? צא החוצה, תדליק אותו. זרוק לו מילים, תאיר לו הערות, תגיד לו מה אתה יושב כאן, למה אתה נוגע בתמי ארבע, זרוק לו מילים. השמש אומר לו, טוב, אין בעיה. ואז מה? אומר לו, ואז אני אראה כמה שהוא מתפרץ, כמה שהוא כועס, ולפי זה אני אדע איך לעבוד איתו. עכשיו זה הבחור, שמע את הכל. הוא יושב בחוץ, צוחק. צוחק, צוחק. יוצא אליו השמש, מתחיל להעיר לו הערות. מה אתה יושב כאן? תוריד את הרגליים, תוריד את הזה. למה אתה נוגע בשתייה? לא. בקיצור, פרק אותו בערות. עכשיו הוא צוחק, אומר לו, טוב, אין בעיה, אני אוריד, אני אעשה. וצוחק, אומר לו, מה אתה צוחק? אני מעיר לך, אתה אמור לכעוס. בקיצור, הרב קורא לו. נכנס זה הבחור שלנו, מסתכל עליו הרב, אומר לו, צ'אצ'ו, מה קורה איתך? אתה אמרת לי שאתה כעסן. אמר לו, בטח שאני כעסן, רבנו. אתה כעסן? אז איך לא כעסת? שלחתי את השמה שלי לבדוק אותך, ואתה צחקת לו בפנים. אני חיפשתי להדליק אותך, לראות עד איפה אתה כועס. ואתה צחקת לו בפנים. תקל עליו אותו בחור, אומר לו, רבנו, אתה יודע למה לא כעסתי? אמר לו, למה? לא נעים לי להגיד. דבר, למה לא? אמר לו, השארת דלת דלת פתוחה. אמר לו, מה? כן. השארת את הדלת פתוחה, ואני שמעתי שאתה רק מנסה אותי. אתה מנסה אותי. זה לא באמת שהוא הפריע לו. זה לא באמת עכשיו שהוא מהיר לי. זה רק ניסיון. אתה שומע הרב? זה רק ניסיון. ולכן, במקום לחוס, אני צחקתי. תקל עליו הרב, פתאום מתרצן. אומר לו, צ'אצ'ו, אתה שמעת מה אתה מדבר? ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אומר לו, מה זאת אומרת? אם אנחנו נדע שבכל רגע נתון שמכעיסים אותנו ועושים לנו דברים נגד הרצון שלנו, שזה בסך הכל ניסיון, ניסיון מהבורא, שמנסה אותנו, לא רק שלא נכעס, אנחנו נצחק. אנחנו נצחק. אשתך זורקת לך מילה לא במקום, במקום לכעוס, אתה תצחק ותברך אותה. למה? כי אתה מבין שזה לא היא. זה ניסיון מן השמיים, וככה הגיע לך לשמוע. אז בעזרת השם, בזכות הדברים שלמדנו, נזכה כולנו ביחד לעבוד על המידה הקשה הזאת, ונרוויח את החיים שלנו. שיהיה בהצלחה לכולם.